איזה מישהו תפס, דיברתי איתו. אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה מלווה בריבית? הוא אמר לי, אני עוזר לאנשים, רבנו. אמרתי לו, לאיזה אנשים אתה עוזר? אמר לי, מה, עדיף ילכו למישהו אחר? ב-8%, אני בילן ב-5. מה, זה לא טוב, זה לא חסד? תגיד לי, אתה צוחק עליי? אתה רציני שאתה אומר לי את זה? אם אתה כזה צדי גדול, תיתן לו בלי ריבית. אם אתה כזה בן אדם ענק, אז תעזור לו בלי ריבית. אתה כזה חונן דל, כמו הקדוש ברוך הוא. אבל עשית אותו דל, עשית אותו דליל, את הבן אדם הזה. הרסת לו את החיים. עשית אותו כנושה, כל יום אתה רודף אחריו, אתה מלחיץ אותו בטלפון. הרסת לו את הבריאות. ואתה חושב את הצדיק. לא סתם. לא אני אמרתי את זה, הגמרא אמרה את זה. לא סתם, לא סתם, לא סתם. כתוב בגמרא שמי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. לא קם בתחיית המתים, הוא כופר ביציאת מצרים. למה? מה הוא אומר? אז מאיפה פרנסה רבנו? אתה חושב שאתה מפרנס את עצמך, פה הבעיה. הוא כופר בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. 3 פעמים בתורה זה כתוב, אל תהיה לו כנושה. ונשך לא תשיך לאחיך, תעזור לו. אתה רוצה לעזור, תעזור לו. מהמצווה הכי גדולה בתורה, עשית את זה עכשיו לעבירה הכי גדולה בתורה. ואתה חושב שאתה צדיק גדול. בואו תקשיבו רבותיי. אומרת הגמרא במסכת כתובות, 3 עשירים היו בירושלים. נקדימון בן גוריון, כלבא סבוע וציצית הכסת. זה השם שלהם, 3. היה להם כסף לפרנס את ירושלים, שלושתם לבד, ל-22 שנה הגמרא אומרת. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם עכשיו. תקשיבו. יום אחד אחרי כמה שנים, 3 נפטרו מן העולם. ולנקדימון בן גוריון הייתה בת, קראו לה מרים בת נקדימון, זה היה השם שלה. הגמרא מספרת במסכת כתובות בדף ס"ו שיום אחד רבי יוחנן היה רוכב על סוס ורואה אישה מחפשת בגללים, חוץ מכבודכם, של בהמות, שעורים, אוכל. אמר לה, ביתי, מה את עושה? אמרה לו, רבי, פרנסני, אין לי אוכל. הוא מסתכל עליה, וואי, אתה בת של נקדימון בן גוריון, מה קרה? איך הגעת למצב הזה? רבי פרנסני, אומר רבי יוחנן, ואני כתבתי לה בכתובה שלה שהתחתנה, שאם היא מתגרשת מהבית של אבא שלה, לא מהבית שלה, של החתן, של אבא שלה, 2,000 דינרים של זהב. איך הגעת למצב הזה? אומרים חכמנו ז"ל, תדע לך, זה בגלל שאבא שלה לא נתן צדקה מספיק. הוא נתן צדקה, אבל לא מספיק. למי הזהירו את העונש? לילדים שלו. מישהו רצה פעם ראיה מהתורה שהילדים אוכלים אותה בסוף? אבל זה מעשה טוב צדקה! נכון רבנו? אתה נותן למישהו צדקה, זה לא מעשה טוב? זה מעשה טוב צדקה? איך היא קיבלה? למה הוא קיבל איזה עונש? עכשיו תעשו בין בנו של קל וחומר בראש. אם מישהו עושה למישהו מעשה רע, אבל רבנו, אני רואה חיים באושר, מרצדסים, ויש להם וילות, ויש להם זה. חכה. שוויה, שוויה, לאט לאט. הקדוש ברוך הוא, זה לאט לאט. זה לא סתם הדברים האלה, רבותיי. אם הבת של נקדימון בן גוריון קיבלה עונש על מעשה צדקה שאבא שלה עשה לא ראוי, במקום 10,000 שקל, שהוא צריך לתת, הוא נתן 100 שקל. טוב, זה גם צדקה 100 שקל, אבל בשביל הכבוד שלו ובשביל הכסף שלו, זה לא היה מספיק. הוא צריך לתת עוד. הוא צריך לתת עוד טיפה. הוא קיבל איזה עונש. מי נענש? לא הוא, הילדים. מי שואף את הילדים שלו, רבותיי, ואני אומר לכם את זה מכל הלב. ושוב פעם אני אומר, לא באתי לפגוע פה באף אחד. תפסיקו לעשות לאנשים אחרים מעשים רעים. תפסיק לחשוב שאתה צדיק גדול. תפסיק עם המעשים הרעים שלך, שאתה מוריד אותך ואת כל האהובים שלך לשאול תחתית, כמו שדוד המלך אמר, וישנה את הברכה ויואב את הכללה. אתה אוהב את הכללה? ויהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה, כי יען אשר שכח לעשות חסד. הוא כולה שכח לעשות חסד.
תחשבו מה יקרה לבן אדם שרק שלא עושה חסד, שגוזל, שהורס, שחומס, ששובר לאנשים את החיים.